לחייך אל המוות, פרק 19. פרק 19 פותח את החצי השני של התהליך הזה, תהליך לחלוטין אינסופי, בדיוק כמו המוות. ובכל זאת אנחנו פה. עושים, שמים מסגרות, קובעים מספרים, קובעים תוכנית, קובעים תהליך. הכל בשביל להתחבר טוב יותר לחלק מהתופעות המסובכות שחיי האדם מכילים או שפוגשים. הרי אנחנו לא באמת מתמודדים עם המוות. זה לא נושא שאנחנו מתבוננים בו, דנים בו, חוקרים אותו, אין לנו כלים לחקור אותו. לכאורה. כאשר אנחנו מסתכלים, מתבוננים, חוקרים, שואלים, מנסים להבין באמצעות כלים של מה שנקרא מוח שמאל, אז באמת אין לנו שום כלים, אין לנו שום דרך לגשת אל המוות בשאלות מחקריות, במין משאלה לדעת יותר, לחפש, להיכנס, לטייל, לראות, להביא מסקנות, לשתף עם אחרים, לייצר גוף ידע. ככה לא. אני מאמין עם זאת שיש לנו חלקים אחרים, כמעט ולא מנוצלים בתודעה שלנו, במוח שלנו, שנמצאים יותר בצד ימין של המוח. שמכיוון שהם יחסית מוזנחים ולא מטופחים, ואפילו לא מוכרים מספיק, אז חסר לנו אמצעים לחקור, ללמוד, להבין, ולהיות בקשר עם הרבה חלקים במציאות שאנחנו חיים אותה. וכדי להתקרב, למשל, להכרת המוות ממקום שהוא יותר מתבונן ולומד, אז אני מביא לפה כלי של מוח ימין, שיש לו אינטליגנציה מיוחדת משלו. אינטליגנציה שיש בתוכה שילוב של רגשות וחוויות, הכל כערוצי מידע. בדרך כלל אנחנו לא מתייחסים לרגש כאל ערוץ מידע, חוויה כאלמנט של מידע. זאת המגבלה שלנו. אנחנו חושבים שיש לנו איזה היגיון אחד ויחיד, וכל השאר לא הגיוני כל כך. לא כל כך קשור לידע או לידיעה. וזה... מבחינתי, כאחד שמבין ומכיר את זה קצת יותר, זה משקף את הבורות של הגזע האנושי. בורות שעם הזמן תלמד ותשאף לדעת יותר, להיפתח לעוד ערוצי ידע, לעוד ערוצי היגיון, לעוד ערוצי מחקר, שדווקא במקום החווייתי והמרגיש והאינטואיטיבי והיצירתי, דברים שקשורים למוח ימין. אז אני פותח את החלק השני, פותח את חלק 7 של התהליך. חלק 7 הוא לחייך אל המוות, זה לפגוש את כאב הפרידה ממנו. מוזר, אה? כאב הפרידה מהמוות. לדעתי, כאב הפרידה מהמוות, זהו אחד האלמנטים הכי קובעים לחיי אדם. כאב הפרידה מהמוות, כאב הפרידה מהבית, כאב הפרידה מהמקום היותר בטוח, נינוח, שופע, מאוזן. נפרדנו מהמקום הזה, לפחות חלק מעצמנו, חלק ממי שאנחנו, ובאנו לפה. ואנחנו משתדלים לשכוח, פחות או יותר, ברמה התרבותית, מאיפה באנו. כי כאילו המקום שממנו באנו, המוות, זה כאילו כלום, זה סיום, זה סוף, זה אובדן, זה אוי ואבוי, זה שחור, זה ריק, זה... ועוד כל מיני, בהתאם לאמונה ולמסורת המקומית לגבי זה. כאשר אנחנו מתייחסים בצורה הזאת למוות,
ולא רואים שאנחנו בעצם מתגעגעים אליו, זה הבית. ושיש בתוכנו כאב קבוע, כאב קבוע, ולא מדובר, ולא מטופל, כזה שלא מתייחסים אליו, שקשור להתרחקות מהעולם, ושמבחינתי זה לא ממש שונה מסיפור הבריאה, מהסיפור של בראשית, של הגירוש מגן עדן, אבל שם זה נעשה במושגים של גירוש, בכפייה, כעונש, ופה זו בחירה, בחירה קדושה של נשמות מסוימות, מיליארדים כאלה, להתגשם כבני אדם. התודעה שזוכרת את הבית, מתגעגעת אליו. וכאשר אנחנו מחייכים אל המוות, אנחנו פוגשים וזוכרים, כך או אחרת, את הגעגוע הזה. יכול להיות שזה אחד הסיבות לכך שקשה להתייחס אל המוות. לא בגלל שהוא כל כך מפחיד, אלא בגלל שכל כך כואב להיות רחוק ממנו. אז אנחנו מעדיפים להתעלם מהעובדה הזאת. מה אומר פרק 19? חלק גדול מהדמעות שלנו בעצם קשורות בזה. כל מיני דברים שכואבים לנו, שמעציבים אותנו, שגורמים לנו לרצות להיות במקום אחר, שסתם אנחנו מרגישים אפיסת כוחות מכל ההתמודדות, עצב, מכל מיני דברים שקורים. חלק גדול מזה, עמוק בפנים, בשורש, בשפה הלא מודעת, בהתחלה של כל זה, מתחיל מעצב ראשוני, מדמעות ראשוניות, דמעות של פרידה מהבית. וכאן, עכשיו, כשאני מציע לחייך אל המוות, ואני יודע שזה יכול לעורר רתיעה, אני מצפה שזה יעורר רתיעה, אני מציע בעצם לחבר בין הדמעות וכאבים שמוכרים לנו לבין כאב שקצת שכחנו. שכחנו מדי. אז כך קורה שהכאב הזה מנהל את החיים שלנו, ואנחנו לא יודעים שהוא מנהל את החיים שלנו. פוחדים להסתכל אל המוות, כי זה כל כך כואב לראות כמה אנחנו רחוקים מהבית. וכמה דברים אנחנו נעשה כבני אדם כדי לנסות ולברוח מהמפגש הזה, מהכאב הזה. מהתהייה הלגיטימית, למה אני צריך את כל זה? לפעמים זה כואב מדי. זה קשה מדי. זה נהיה בלתי אפשרי. יש כל מיני סיטואציות שיוצרות לנו חוויה של... לא, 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 אני לא מסוגל לזה. זה גדול ממני, הכאב הזה. זה לגיטימי להרגיש ככה. כי זה באמת לפעמים קשה מדי. מסובך מדי. לפעמים באמת אין כוח. אני רק מוסיף ואומר שחלק מאותה חוויה, מאותו ייאוש, מאותם רגעים של אין כוח ודי נמאס לי כבר עם הכאב הזה וההתמודדות הזאת, זה בעצם די נמאס לי כבר להיות רחוק מהבית. אותו בית שאני אומר כאן, שנמצא שם מעבר להרי המוות, זה הבית. זה המקור. ממה אנחנו מפחדים? לא כל כך מהמוות, אלא מלפגוש את הכאב הגדול. על זה שבחרנו להתרחק מהבית החמים והטוב והמזין, אל מקום שיותר מרעיב, מכאיב, והרבה פעמים משבש את הדרך שלנו. אז לחייך אל המוות, זה להתמודד עם כאב הפרידה הזה. להתמודד איתו. זה להסתכל אל המקום שאליו אני מפחד להסתכל, כי כל כך כואב לי שנפרדתי ממנו.
לחייך למוות, זה לחבר בין שני החלקים, ובכך לאתגר את ההרגל של להיות עם חומה ועם נתק. לחייך אל המוות, זה בעצם לדבר עם הכאבים הנוכחיים שלנו, ולהרחיב את ההבנה שלנו לגבי הטבע שלהם והמקור שלהם. הם לא רק קשורים למה שקורה כאן, הם פשוט מזכירים לנו את הכאב המקורי שאיתו נולדנו, שאיתו הגענו. לכן, כל כך הרבה פעמים, אנחנו משתדלים לסיים כמה שיותר מהר רגעים של עצב, בכי, קושי. כי זה כואב מדי, וזה מזכיר משהו שקשה להתמודד איתו. אלא שאם אנחנו יכולים להכניס לאג'נדה שלנו, להרגל שלנו, פעולה אחת, תודעה אחת, לחייך אל המוות, עוד פעם ועוד פעם. זה עשוי להזכיר לנו ששם טוב, וגם פה, בסופו של דבר, הרבה דברים טובים יכולים לקרות. ושאנחנו באמת בחרנו, ושיש ערך לכך שבחרנו לבוא לפה, אבל הערך הזה יכול להתחיל רק אם אני אכיר בכאב שמתלווה לפרידה הזאת. אני אוכל להכיר בכאב הזה, שוב, אם אני אסכים לחייך אל המוות.